נשכחות, כמו לא נחרב עלינו עולמנו, כמו לא נדע את כל אשר נדע, כמו דומן ביתנו ומקומנו, שולחן לבן ארוך לי סעודה, שולחן לבן ארוך לי סעודה. עכשיו שקט, הכל כל כך שקט, נעים כאן אבא, אוהבת את כולכם, שולחן יפה מוכן, מפה, נרות, תקווה. אך, מה קרה פתאום? מי מרעיש, אבא? זורקים אבנים? על הדלת של הבית? ועכשיו גם בחלון? אתה שומע אבא? באוניית תל חי, לקיבוץ בארות יצחק. מכל משפחתי נשאר בן דוד אחד, יוסף הייניק, שעלה לארץ לפני המלחמה, ואיתו שמרתי כל השנים בקשר. משפחת לודווייג קיבלה את אות חסידי אומות העולם מיד ושם, על עזרתם להצלה יהודים במלחמה. בזכותם נשארתי בחיים וזכיתי לחיים טובים, ועם בעלי הקמתי משפחה לתפארת. ב-1937 עזבתי את הבית שלי בלייפציג שבגרמניה ונסעתי לעיירה ליד ברלין להכשרה. שנה לאחר מכן חוויתי ליל בדולח. הגרמנים אסרו על היהודים ללכת בקבוצות גדולות. ניפצו חלונות, הרסו בתים בחנויות של יהודים, מרתו ליהודים את הזקנים שלהם, פרצו לבתי כנסת. הייתי בת 16, רחוקה מן הבית שלי. למזלי, אבא הצליח לברוח עם אחותי הקטנה לשוויץ, אבל אמא לא. אותה, את אחי ואת אחותי הגדולה, לא אראה יותר אף פעם. בואי ניצן, תספרי את הסיפור שלי. בסדר. אני לאה עכשיו. אנחנו ברכבת, בנסיעה הביתה, בורחות מהר מברלין. אבל לא אותי, השבת נכנסה, לא שמת לב? הפעם נאלץ לחלל את השבת, מלי. אין לנו ברירה. אני מקווה שזאת תהיה הפעם היחידה בחיי שאצטרך לעשות את זה. ראית איך לקחו את כל הבחורים מעל גיל 16 למחנה זקסנהאוזן? ראיתי לא אותי, מזל. בכל זאת הספקנו להיות 9 חודשים בברלין ולעבור הכשרה. זה היה נורא לראות את הגויים פורצים לחדרים שלנו והורסים הכל. אני כל כך פחדתי שיבואו להרוג אותנו כמו שהם אימו לעשות. אתם רואים את השדרה הזאת שם בחוץ? אם לא תסתלקו מפה עד מחר בבוקר, כל אחת מכם תהיה תלויה על עץ. בגלל זה טוב שברחנו מיד. יש לנו מזל. הבחורים שהתחבאו חזרו ומצאו את הקופה המשותפת שלנו מתחת לארון המטבח. במעט הכסף הזה נוכל לברוח הביתה. זה הבית שלי. נו? אף אחד לא עונה לי. אני חושבת שאין אף אחד בבית שלי. הוא נעול ויש חותמת הדלת. תסתכלי למעלה, יש דגל אדום של הגרמנים. רואה את צלב הקרס? מה נעשה, מלי? בוא נלך לבית שלי. גם פה אין אף אחד, אף אחד לא ענה לנו. בואי נלך, מלי. מלי, חכו, אנחנו כאן, בואו, ייכנסו. בואי לא תהיה, זה אבא שלי, אל תתביישי. למה התחבא את האבא? כי אין לנו נתינות, בואי לא תהיה, את יכולה לגור אצלנו בינתיים. 3 שבועות גרתי אצל מלי, החברה שלי, עד שפגשתי את דודה שלי, שנשארה עם הבן שלה. להם היה מפתח, והם לקחו אותי בחזרה לבית שלי. בואי לוטי, אני אקח אותך בחזרה לבית שלך. המפתח שלך אצלי, רואה? ואימא? איפה אימא, דודה? את אימא שלך, את אחותך הגדולה, ואת אחיך בן השלוש, לקחו הגרמנים יחד עם כל יהודי בובוב. ומתי הם יחזרו הביתה, דודה? הם לא יחזרו, לוטי. את כל היהודים הוציאו להורג בשוק. ואבא? אבא שלך הצליח לברוח לשוויץ יחד עם אחותך הקטנה. הוא שלח לך מכתב. לוטי יקרה שלי.
אני מבקש ממך למכור את הרהיטים ואת שעון האורלוגין שלנו לחנות שנמצאת ליד הבית. אחר כך אני מבקש שתקחי את כלי המיטה וכלי הכסף, תרזי אותם לחבילה ותשלחי אותם להולנד לאחיות של אמא שלך כדי שנשמרו על כל הדברים שלנו. תבקשי מהדודה שתעזור לך לארוז. רק היזהרו, תשמרו על שקט שהגויים לא יראו מה שאתם עושים. אוהב אותך, אבא. הרזתי הכל. את יכולה לנסוע עכשיו. את לא לבד, את יחד עם בן הדוד שלך, שלמה. לאן אנחנו נוסעים, דודה? כן, אמא, לאן נוסעים? לוטי קיבלה הודעה שיכולה לנסוע ברכבת הילדים להולנד. גם אתה, שלמה, תיסע יחד איתה. שם תוכלו להיות עם המשפחה. שם יותר טוב. מבין, שלמה? כן, אמא. מבינה לוטי? כן, דודה. קחי את הטבעת הזו ותשמרי עליה. מיהלום. הולנד זה רחוק? לא אותי. אני לא יודעת. אף פעם לא נסעתי ברכבת. אני לא מכיר אף אחד. מתי נגיע כבר? חכה בסבלנות, שלמה. אנחנו לא לבד. תראה, כל כך הרבה ילדים יש איתנו על הרכבת. אבל אף אחד לא קטן כמוני. אתה בן 8, זה לא קטן כל כך. קטן, בשביל לנסוע לבד, זה רחוק כל כך. הרכבת נעצרה. אני חושבת שהגענו להולנד. נכון, לאה? נכון, ניצן. כשהגענו להולנד, שמו אותנו בהסגר, כשפתחו את בתי הילדים, הפרידו ביני ובין שלמה בן דודי. אני נשלחתי להילברסום, ואחרי כמה חודשים כבר הייתי בהכשרה באמסטרדם. ב-15 לנובמבר 39 הגעתי לארץ באוניית צ'מפליון לקווארק פינס, במסגרת עליית הנוער. בשנת 50 זכיתי לפגוט את אבא שלי שבא לביקור בארץ. זכיתי להקים משפחה ולחיות חיים שלמים. באוקטובר 38 גירשו את המשפחה שלי מגרמניה בגלל שהייתה לנו נזינות פולנית. נאסרנו על ידי המשטרה והם הובילו אותנו לבית הסוהר בקיצינגן. משם רות, העלו אתכם על רכבת לכיוון פולניה. הפולנים לא נתנו לכם להיכנס, אז חזרתם בחזרה לעיר שלכם. רק אחיך, בנו, שניהל את ההכשרה על הגבול הפולני, הצליח להישאר שם. 10 ימים לאחר מכן, חוויתם את ליל הבדולח. אני רות, בת 15. ביחד עם החברים שלי, עוזרים לאיכרים בשדות. מה זה כל הניירות האלו? זה נראה כמו ספר תורה שקראו ממנו עמודים. אני מרגישה שמשהו נורא קרה. הכי בטוח שערוץ מהר הביתה. רק שלא יקרה לי שום דבר בדרך. אמא, אמרת, מה קרה? תראו מה מצאתי. יש פוגרום בחוץ. הגרמנים עלולים להיכנס בכל רגע. הניירות האלה הם ספרי תורה שהגרמנים זרקו מבית הכנסת. אמא, ראיתי ששברו חלונות ראווה ששייכים ליהודים. זה נורא, אמא. מה עשינו להם? אנחנו יהודים, והם שונאים אותנו. אני שומעת שהם דופקים בדלת למטה. רות, מרתה, רוצו להסתתר ותהיו בשקט. הם שברו לנו את המטבח, אמא תראי, הם לקחו לנו את המזנון העליון. הם לקחו לנו את כל הכלים ואת התנור הם שברו לגמרי. מה נעשה, אמא? רוצו מהר לחדר השינה, אני שומעת שהם חוזרים. אין כאף אחד. בוא נלך. בראשון לספטמבר 39 פרצה המלחמה. אנחנו נשארנו לגור בבית עם מעט הדברים שנשארו לנו.
ולהורים שלי הבטיחו אישורים. אני מקווה שנקבל כבר את אישורי היציאה, אמרת. השכנים האלה מפחידים אותי. הם יודעים שאנחנו מפולין ויכולים להסגיר אותנו לגרמנים. אני שומעת אותם צועקים. תלכו מפה! אני יודע שאתם יהודים פולנים. תסתלקו מפה. שומעים? אם לא נברח מכאן, הוא יהרוג אותנו השכן הזה. נכון, מרתה? נכון מאוד. בואי, אנחנו עוזבים והולכים לגור את המשפחה מעבר לרחוב. ואבא? איפה אבא? אבא הלך למשטרה וסיפר להם מה עשה לנו השכן. את יודעת מה הם אמרו לו? לא. הם אמרו לו שכדאי שנעזוב את העיר ואת הבית אם אנחנו רוצים להישאר בחיים. וזה מה שעשינו. נסענו לווירצבורג. כמה ימים לאחר מכן חזרנו בחזרה הביתה. ומשם הגענו לבית משפחת אופנהיימר והיינו יחד עם ההורים. משם רות נסעת להכשרה, אבל לפני כן הודע לך שאחיך בנו נעלם ונספה במלחמה. לצערך, לא זכית להיפרד מהורייך. הם נתפסו ב-42 ונרצחו בטרבלינקה. למרות האובדן הגדול, יצאת רות בשנת 40 מרומניה במטרה להגיע לארץ. הבריטים עצרו את האונייה שלכם ליד חיפה והעבירו אתכם לאוניית הפטריה, שהופצצה והוטבעה על ידי הגנה ו-200 נוסעים טבעו. למזלך, ניצלת רות, ולאחר מעצר במחנה עתלית, הגעת לבארות יצחק במטרה להקים את חייך. בנוסף לאובדן ההורים והאח במלחמה הקשה, אתם שכולה רות. איבדת את בנך צבי יוסף במלחמת יום הכיפורים. הכאב והאובדן שזורים בחייך, ולמרות זאת, הקמת משפחה, ואת זוכה לאהבה ונחת מילדייך, נכדייך ונינייך הרבים. נשבעתי אל עליון ולא אדע הקיים איך אמוד בניסיון ניסיון האושר השלם בבוקובינה שברומניה. את הרגעים הראשונים שלך במלחמה חווית כשאבא שלך סיפר איך תפסו אותו ברחוב ולקחו אותו למרתף, שם היכו אותו באכזריות. אבא שלך חזר הביתה מושפל ובמשך חורף שלם סבלה המשפחה שלך מהשכנים הרומנים ומשנאתם ליהודים. בערב שמחת תורה בשנת 41 העלו אתכם על רכבות שונות לכיוונים מנוגדים. הפרידו בין המשפחה של האח אימא, משפחת ברכר, לבין משפחת ברנשטיין. את אימא הובלת יחד עם אחיך ואחותך ברגל מכפור עז ובשלג כבד לטרנסניסטריה. אני עדינה עכשיו, אחרי שנסענו ברכבת, בצפיפות, בלי אוכל ובלי אוויר, אני הולכת ברגל, בקור ובשלג, בדרך לכפר שומילובה שבאוקראינה, יחד עם ההורים והאחים שלי, יוכבד ונחום. אני רואה איך כל הדרך גובים לנו את מעט הדברים שלקחנו מהבית. אבא ניסה לעזור לאישה שהלכה לידינו לעבור מכשול.
הוא הניח את התרמיל שלו על הארץ, ובאותו רגע חטף אותו גוי. ראית, נחום? ראית את זה? ראיתי, עדינה. זו תורה וזו שכרה, אמא. למה? למה הגוי לקח את התרמיל? כל מה שיש לנו היה התרמיל של אבא. מה נעשה, אמא? למה זה מגיע לנו? זה לא מגיע לאף אחד, אבל זו מלחמה, נחום, ואין מה לעשות. אני מקווה שנצליח להסתדר בלי התרמיל. עדינה, תחזיקי אותי חזק. אני בקושי הולכת, כל כך קר כאן ואני רק עם שמלה. את חושבת שיתנו לה לישון בתוך בית מסודר עם שמיכות ואוכל, אמא? אני לא יודעת, עדינה. זו מלחמה, ובמלחמה הכל יכול להיות. הנה, הגענו לכפר שמילובה. אני רואה שיש כאן שלוש אורוות. כאן אגור ילדים שלי. בואו, ניכנס לאורווה. ככה לפחות נוכל להתחמם קצת. אמא חשבה שיהיה חם באורווה, אבל האורווה קפואה, וכאן אגור 4 שנים. הרצפה חשופה ואין לנו אפילו שמיכה, ועל אוכל אין מה לדבר. אני הולכת כל יום לעבודה כדי להביא לנו מעט אוכל. כל פעם שאני חוזרת, יש עוד מתים מסביבנו. תראי אמא, יוכבד לא זזה, נגעתי בה, היא קפואה לגמרי. יוכבד לא תסבול יותר, עדינה. ואני רואה שגם נחום לא יסבול. בואי, חבקי אותי, עדינה. אני מתפללת לאלוהים שאת תחזיקי מעמד. עמוק הלילה, רחוק הדרך. אוי לך דרך, אוי לך שביל. רבו עבריך, אי הם חוזריך. איך שובה, איך אוכיל. זרוע צחורה אל סוסי, השעיני שלום לבית. אחות קלה, חום טלטלייך, צליל הגילייך, הם ילבוני בדרך עולה. אני לא יכולה יותר, אמא, תחבקי אותי, ככה נוכל להתחמם קצת. אם נשב, נקפא מקור. אנחנו חייבות לעמוד, רק ככה נוכל לשרוד. זרוע צחורה אל סוסי, השעיני שלום לבית. אחות קלה, חום טלטלייך, צליל הגילייך, הם ילבוני בדרך עולה. נשארתי לבד, איבדתי את אמא ואת שני האחים שלי. מתה מקור עם רעב לנגד עיניי. ומסביבי המון גופות. כמה נורא כאן. אני מחזיקה מעמד, לא יודעת איך. אבא אמר לי, לפני שנפרד מהעולם, שאני חייבת לחיות. אלוהים, למה השארת אותי בחיים? אני הולכת בקושי ורואה מרחוק את הכפר הקרוב. שם אמשיך לעבוד וגם מקבל מקום חם לישון. אמא המשיכה לקבל עבודה בכפר. כשנודע לה שהמלחמה נגמרה, הלכה לחפש את החלק השני של משפחתה, משפחת ברנשטיין. היא מצאה אותם בעיירה ג'ורין. עברה לבוקרשט, ומשם הפליגה לאיטליה, ואחר כך הגיעה לארץ באונייה ברכה פולט. למרות אובדן כל משפחתה, והנבואה הקשה של הרופא האיטלקי שאמר לה, לך נו במבינו, לך לא יהיו ילדים, הצליחה אמא שלי לשרוד ולבנות משפחה מאושרת. היא חיה כאן בקיבוץ איתי ועם כל נכדיה וניניה. אמא יקרה, אני רואה אותך קטנה שם עם אחותך התאומה, תינוקות בברגן בלזן האיומה. אמא יקרה, גם אני הייתי ילדה, ופחדתי כמוך מהמלחמה הנוראה, מהרעב שלך לאוכל, הפחד מהמוות, מאובדן ומצרות אחרות. אני שפסעתי יחד איתך, בליבי ובנשמתי, שומעת, יודעת ומרגישה את המראות, המחלות והשעות הקשות. את שאיבדת שם את אבא שלך, חשת את חסרונו מבלי להכיר אותו, את נוכחותו ועוצמתו. אני גאה בך ששרדת את כל הזוועות. כשילדתי אני את ילדיי, תהיתי איך יכולת שם לגדול
וכאן לגדל משפחה לתפארת. אבא יקר שלי, למה אתה לא כאן איתי? רוצה לחבק, להתרפק, לחזק ולעודד. רק עכשיו יודעת אני את שהסתרת כל הימים. היית אבא באושוויץ, בלוק נשואים. כאבת, סבלת עינויים ואני לא ידעתי כלום. ורק הקולות הבכי שלך שומעת אני כל השנים, והם אפילו מעירים אותי כך לעתים. ניצחת, שרדת בניגוד כל הסיכויים. אני גאה בך שאתה שלי ואני שלך, אוהבת, זוכרת ושומרת את זכרך. אבא, אבי היקר, כמה צעיר היית כשפגעו בך? הסיעו בעגלה, דרכו ורמסו את כבודך. איזה מסכן היית שנאלצת לסבול ולכאוב 6 חודשים, ימים ולילות, בבוכנוורט. מגולח ראש, חוטף מכות, ברחת להמבורג, ומשם דרך הים לאנגליה. שם באצילות ובחוכמה בנית משפחה. אני גאה בך, אבא, על כך שנתת לי את העצה הכי חשובה, לבוא לקיבוץ, לחיות בו, אל חיי, להקים משפחה. בזכותך אני מלאה בכוחות ובאהבה הגדולה. תיאת אמא שלי יקרה, למה לא סיפרת לי מאומה כשהייתי כה קטנה? למה שתקת ודיברת בשפה לא ברורה? כדי שלא אבין? כדי שלא אפחד? למה רצית לחסוך ממני את כאבך הנורא? ורק כשאיבדתי אני את אבי שלי, העז לספר את על אובדנך שלך. וכמה נורא היה לשמוע ולראות את העיניים הדומעות, הכואבות, הבוכות. אני נושאת את אובדנך הנורא בצרור חיי, ומבטיחה לנצור את כל הרגעים ההם בנשמתי ובליבי, למען זיכרון היקרים שנספו, שלא זכו. בליבכם בוודאי, עכשיו הם הולכים גם איתי. אני אמא, נקרא בשם יצחק, על שם סבי, אבא שלך שקפא למוות ברוסיה. ילדות לא הייתה לך, גדלת בלי אב, נולדת לתוך מלחמה. בריחה, מסתור, ותמיד הרעב, מציק וכואב בנשמה. ולמרות הכל, הצלחת לקום מתוך ההריסות, שיקמת את חייך, אמא. ואני שמח בשבילנו שאת כאן. גם אם לפעמים קשה לדבר ולהיפתח, אנחנו תמיד איתך. אני גאה שקמת יחד עם אבא יעקב בית לתפארת, חמולה של ממש, שאני חלק ממנה. ואם זה לא היה ברור מספיק, אז אומר לך כעת, אני אוהב אותך עם הזהבה. את פשוט נהדרת. כשעלמו גלגלי הפלדה של המלחמה בעיירה של אחשומוריה שבסלובקיה, היית סבתא בת 14. אחותך בת 7 הייתה בבודפסט, ושמואל יצחק ועדית היו איתך בבית. מיד נלקחתם לגטו דונסרדאי. כמה ימים לאחר מכן, ארזה אמא שלך מפות שולחן לכל אחד מהאחים שלך, שמה לכם תרמיל גב עם קצת אוכל לכל אחד, ויצאתם מהגטו בלי לדעת לאן. העלו את כל המשפחה שלך לרכבת סבתא, והיא לקחה אתכם לאושוויץ. צפוף כאן אימא, אני לא יכולה לנשום. תחזיקי מעמד, ורה. מתי כבר נגיע, אימא? אני כל כך צמאה. אני לא יודעת, ורה. לא אמרו לנו לאן לוקחים אותנו. אנחנו נוסעים ככה כבר כמה ימים. תחזיקי איתי, אני מרגישה שהרכבת מאיתה. תחזיקי את יצחק ועדית, שלא ידרכו עליהם. צודקת, אמא. היא נעצרה. לאן הגענו בכלל? יש כאן שלט. כתוב עליו, ארבייט מחט פריי. העבודה משחררת. אנחנו באושוויץ. אמא, אני שומעת מישהו צועק בחוץ. מה הוא צועק? אני לא שומעת. תשאירו הכל ברכבת! לא צריך לקחת כלום! ראוס, ראוס, דברים לחוד ונשים לחוד! יותר מהר! אמא, את לידי, אמא! אני לידך, וגם עדית איתי.
עכשיו תקשיבי, אם הגרמני ישלח אותך לצד ימין, לך עם הבחורה הזו, ואל תסתכלי עליי, מבינה? אבל למה, אמא? אני רוצה להיות איתך. לא עכשיו, ורה, הגרמני מתקרב. אל תדברי איתי, שלא ידע שאנחנו משפחה. בת כמה את? בת 18, אדוני. תעמדי בצד הזה. הגרמני הפריד ביני לבין אמא ואחותי. אותי לקחו למקלחת יחד עם חברה. שם הפשיטו אותנו וגילחו לנו את השיער. הביאו לנו סמלת בד פשוטה והכניסו אותנו לבלוק קטן וצפוף. פתאום נכנסה בחורה וצעקה עלינו. אתם במחנה מוות, שם בבניין ההוא שורפים את כל היהודים. למה היא אמרה את זה? כי היא הגיעה לפנינו ויודעת מה עושים שם. בואי נחפש איזה כלי קטן, אולי נוכל לקבל קצת מרק. כל בוקר מאירים אותנו בחושך למסדר, סופרים אותנו, ורק אחר כך נוטלים לנו לשתות קצת מהמים השחורים שקוראים להם מרק. אין לי כוח לשבת, אני לא יכולה להתרומם, כל הגוף כואב לי מקור ומרעב. מה נעשה, ורה? אחרי חודש באושוויץ, העלו אותנו על רכבת לקרקוב. שם עבדנו בבית חרושת לברגים במשך 8.5 חודשים. אחרי 8.5 חודשים של עבודה בבית החרושת, העבירו אותנו למילדורף. שם היינו רק 10 ימים, ואז העלו אותנו שוב על הרכבת. לאן את חושבת שיקחו אותנו עכשיו, ורה? אין לי כוח. אני לא יודעת, אבל אני חושבת שאין להם מה לעשות איתנו, כי המלחמה עומדת להיגמר. רות? הרכבת נעצרה. מישהו צועק לנו מבחוץ. מה הוא צועק? אני לא שומעת. אתם חופשיים! רות, אין אף קצין אס-אס. אני רק שומעת רעש של אופנועים. תסתכלי, ורה, אלה חיילים אמריקאים. הם צועקים שהמלחמה נגמרה. אחרי חודש, סבתא, חזרת הביתה דרך פראג, ומשם ברכבת הביתה לברטיסלבה ולעיר שלך. במלחמה הזו איבדת את אבא ואימא שלך, ואת יצחק ועדית. אבל כשנכנסת הביתה, פגשת את שמואל אחיך, וזמן קצר לאחר מכן הגיע הביתה גם בת שבע, אחותך הגדולה. בשנת 46 עלית לארץ אחרי שגורשתם קודם לקפריסין. הגעת לקיבוץ בארות יצחק, וכאן בנית את ביתך. אני מודה לך, סבתא, שלמרות הקושי העצום שהיה לך לקחת חלק בתהליך הקשה של מסירת העדויות מהתופת, לא ויתרת, וגם אפשרת לי להיות לצידך, לשמור עלייך, וללוות אותך במסע הכואב אל הזיכרון הקשה והאובדן הנורא. אתה, סבא, נולדת בעיירה ויסבאדן שבגרמניה. אבא שלך יצא לחפש עבודה, והוא מצא משרה בהולנד. אתה ואימא שלך הצטרפתם, ונסעתם מהולנד דרך בלגיה למרוקו. ככה הגעתם לטנג'יר. ועכשיו, סבא, יונתן יציג אותך. בסדר, ניצן. אני בן שנתיים, לבד. אבא ואימא עובדים בבית חרושת לנעליים. ואני כל היום במטפלת שלי פפה. איתה אני לומד לדבר בספרדית. עם אבא ואמא אני מדבר ביידיש ובגרמנית, ובבית הספר אני לומד בצרפתית. כאן אהיה 6 שנים. אלך לבית ספר. אלמד בבית ספר אליאנס. וגם אחי יעקב יוולד עוד מעט. אני יודע שיש מלחמה בארץ שממנה באנו, אבל אני לא מרגיש שום דבר ולא יודע כלום. חוץ מזה, שאבא ואמא כאן, אז אני בכלל לא מפחד ממלחמה. בערב אני רואה את אמא אורזת חבילות, ולפעמים היא מכניסה שם גם אוכל. את
תגידי, אמא, למי את שלחת את כל האוכל ואת החבילות האלו? לדוד שלך. אח של אבא נמצא רחוק בפולין, ושם יש מלחמה. אז במלחמה אין אוכל? נכון, ילד שלי. וגם אין בגדים ושמיכות? נכון מאוד, ובגלל זה אנחנו אורזים חבילות ושולחים להם אוכל ובגדים. קשה למצוא במלחמה אוכל ובגדים. משעמם לי, אמא. אין כאן בכלל ילדים יהודים שאני יכול לשחק איתם. מתי ניסע מכאן? אבא אמר לי שבקרוב נפליג באונייה, זה נכון? כן, אליעזר, נכון מאוד. אנחנו ניסע לארץ ישראל, כולנו, ונמצא בית לגור. ומשם ניסע שוב למקום אחר? לא, שם אני אשאר, שם תגדל, תתבגר, ואפילו תהיה לך משפחה. היום הגדול הגיע. אני בן 8 ומפליג לארץ ישראל. בנובמבר 44 עלינו על אונייה קטנה והפלגנו מטנג'יר לחיפה במשך 10 ימים. אמא, כולם כל כך סובלים. גם את מרגישה כל כך רע? כן, אליעזר, יש לי בחילה. האונייה כל כך קטנה ומתנדנדת חזק כל כך. ולך אין סחרחורת? לא, מה פתאום? אני מרגיש נהדר ולא כאב וכלום. אני בכלל לא רוצה להקיא. מתי נגיע, אמא? עוד מעט. אמרו שזה לוקח 10 ימים, אולי קצת יותר. תראי, אמא, הנה החוף. מחלקים שוקולד ותפוזים. גם אנחנו נקבל? בטח, ילד שלי. כל מי שמגיע לעתלית מקבל. בוא, נרד לחוף. 6 שבועות גרנו בקיבוץ מלא החמישה אצל אחות של אבא. משם עברנו לתל אביב, לשכונת פלורנטין. אבא הקים מפעל לנעליים ברחוב עמק ישראל, ואני למדתי עוד שפה, עברית, אבל לא הייתי מאושר כמו שחשבתי. אני בן 10, אבל מתנהג כמו גדול. במקום לשחק עם כל החברים שלי, אני עוזר להורים שלי לחלק נעליים בחנויות בכל הארץ. יודע לעלות על אוטובוס ולנסוע לבד, אפילו עד ירושלים. וכשכולם עובדים, וכשכולם יוצאים לטיולים, אני עובד. כי אבא ואמא זקוקים לעזרה שלי. אני גם לא מדבר כמו כולם. כך אומרים לי הילדים, וזה מעליב אותי. תשמעו איך הוא מדבר, מאיפה הוא בא בכלל? אני חושב שמאפריקה. ולמה הוא עושה כל כך הרבה שגיאות בעברית? הוא לא אוהב ללמוד. ותראו איזה בגדים מוזרים הוא לובש. מאיפה אמרתם שהוא בא? באפריקה, משהו כזה. ולמה הוא לא יוצא איתנו לטיולים? אנחנו לא מספיק נחמדים? וכמה שפות הוא מדבר? הוא בכלל לא יודע עברית. אני לא רוצה לשחק איתו בכלל. גם אני לא. אני בטח שלא. כן, זה לא היה קל להיות עולה חדש שמדבר כל כך הרבה שפות ושלא יכול להשתלב בין כל ילידי הארץ. גדלתי והתבגרתי והייתי אומלל עד שהגעתי לכיתה י'. ברגע שהפכתי לספורטאי והצטרפתי לתנועת בני עקיבא, לא הייתי יותר עולה חדש. הפכתי להיות כמו כולם. יכולתי לגדול, לקיים חיי חברה מלאים ותוססים יחד עם חבריי, לחיות את חיי ובעיקר להרגיש שייך ומקובל. ניצחתי. המלחמה שלי על מקומי בחברה הישראלית תמה. ובדרך אמרה לו האבן, פעמך כבדו כל כך. אתה, אמרה לו האבן, תחזור לביתך הנשכח. ובדרך אמר לו השיח, קומתך שחה מאוד. איך תגיע, אמר לו השיח, איך תגיע הלוך ומה עוד. ועמדו ציוני הדרך, לא הכירו באיש עזר, והיו ציוני הדרך מזדקרים ודוקרים כדרדר. ובדרך קרא לו העין, שפתיך יבשו בצמה, ויכרע וישת מן המים, ודמעה נגעה בדמעה. ועמדו ציוני הדרך, לא הכירו באיש הזר,
והיו ציוני הדרך מזדקרים ודוקרים כדרדר. כשפלשו הגרמנים לעיר שלך שדליץ שבפולין, היית אימא בסך הכל בת שנתיים. אביך יצחק עבר את הגבול לרוסיה, ואחרי שביתכם נחרב בהפצצות, ברחתם גם אתם לשם, את בזרועות אמך טובה וארבעת אחייך. זו הייתה התחלה של המלחמה להישרדות של המשפחה שלך. נכון, ושוב אנחנו יוצאים לדרך, שוב בלי בית, לא יודעים איפה נשען הלילה, האם נמצא משהו לאכול, פליטים, נודדים בדרכים, ברגל, על הגלה, מסעית ורכבת. הכיוון מזרחה, רחוק מהגרמנים. ב-42 הגעת אימא לקזחסטן. הושיבו אתכם בעיר לנגר. מצאתם איזו אורווה ישנה, ושם הייתם 3 שנים. אחיך אברהם נלקח למחנה עבודה בערי אורל, ואתם נשארתם בקור נורא, ללא פרנסה וללא אוכל. מכאן תמשיך, רעות, הבת שלי והנכדה שלך. מרשה לי, סבתא? מרשה לך, רעות. שימי לב, קראו לי אז גולדה, לא זהבה. שנת 43. אנחנו בעיר לנקר. אני כבר גדולה, בת 4. מרים בת 5, בצלאל בן 8, ודוד. בן 11. למה צריך לתת החוצה, אמא? כל כך קר היום. תראי, הסלג לא מפסק לרגע. הרגליים שלי קפו. גם שלך, מרים? בטח, שלי קפו יותר, כי אני גדולה יותר ממך. כן, אמא, גולדה צודקת. למה אנחנו בכלל צריכים לצאת מכאן? קר כל כך, אני לא יכול לזוז, כולי קפו. ואני עוד רגע מתעלף מרעב. קח עוד חתיכה מהלחם. אבל הוא כבר קיבל את המנה שלו, אמא. זאת בטח שלך, לא? אין דבר, אני יכולה לאכול פחות. קח דוד. אמא, אולי נשאר כאן ולא נצא בקור הזה. אי אפשר, ילדים. אנחנו חייבים ללכת להירשם. פה קר וגם בחוץ קר. אין ברירה. נקווה שזה לא ייקח הרבה זמן. אולי אל תלכו. תנו לי ללכת לפניכם. בבקשה, אל תלך. אולי לא ישימו לב ולא יחפשו אותך. תן לי ללכת עם הילדים. להפך, אני אלך ואתם תישארו פה. זו הייתה הפעם האחרונה שראיתי את אבא. אבא לא הגיע למרשם התושבים. אבא לא הגיע לשום מקום יותר. לאחר כמה ימים מצאו אותו הכפריים קפוא באורווה. אף אחד לא ידע להגיד למה או איך זה קרה. אבא שלנו קפא למוות, ואנחנו לא ידענו כלום. דוד אחי הביא את אבא על הסוס. הם לקחו אותו באמבולנס שחור לבית החולים. אבל זה היה מאוחר מדי. לא הצליחו להציל את אבא. ולמחרת קברנו אותו בשלג. ושמנו על הקבר שלו מקל. צריך למצוא דרך להשיג עוד קצת אוכל. אני מציע שמרים תבוא איתי וננסה להשיג תפוח אדמה מהצוענים. זה מסוכן, בצלאל. אם יתפסו אתכם גונבים, ייקחו אתכם למשטרה. בואו, ננסה להשיג את התוכל. מה שאני מציע? פרחים! תפוחי אדמה! תפוחי אדמה! הכי טובים בשוק, ישר מהשדה! טריים, טריים! הכי טובים ישר מהשדה! גנבות? מה זה? יש פה גנבים? תתביישו לכם, תתביישו! מה זה? תקחי את הסיר, תקחי את הסיר! שלא יעשה! שרה, נפטרה! תפסתי אותם, אל תדאגו! בושה, עושים את הפרנסה. בית
בצלאל, איפה מיריון וגולדה? למה חזרת לבד? אני מצטער להגיד לך אמא. המשטרה תפסה אותנו כי גנבנו תפוח אדמה אחד מהצועניה. גנבתם? מה? משטרה? רק תפוח אחד, אמא, מה כבר עשינו? ואיפה הילדות שלי? הן במקום בטוח, אמא, למה את דואגת כל כך? איך אתה יודע שהן במקום בטוח? קח אותי אליהן מיד. אני לא יודע איפה הן בדיוק, אני מצטער. אחרי שהכניסו אותנו למוסד הברגנים, רק כי גנבנו תפוח אדמה, העבירו אותי ואת מרים לבית היתומים. אנחנו יושבות כל היום ליד הגדר ובוכות. אולי הבכי יביא אלינו את אמא שלנו. אנחנו לא יתומות, יש לנו אמא. למה היא לא באה להוציא אותנו מכאן? כל יום יש עוד מישהו שמת לידינו. אני לא יכולה להישאר כאן יותר, גולדה. אחרי כמה חודשים של סבל, רעב, קור ובעיקר געגועים לאמא, היא הגיעה אלינו. הצליחה למצוא אותנו, אחרי שלא הסכימו לתת אותי ואת אחותי, כי היינו מועמדות לאימוץ, אמא הצליחה לחלץ אותנו מבית היתומים. תמשיכי, רעות. סוף המלחמה מתקרב. הרוסים נתנו לאמא אישור יציאה. אנחנו בדרך לגרמניה במשך כמה שבועות ברכבת. הגענו לברלין, שם נכנסנו לבתים שהגרמנים נטשו. משם הגענו למינכן, למחנה העקורים. לאחר שנה וחצי, פגש סבתא את אחיך הבכור אברהם. ב-47 עלית על האונייה כ"ט בנובמבר, ולאחר 9 ימי הפלגה הגעתם לחיפה. את החורף העברתם בקפריסין כי לא נתנו לכם לרדת מהאונייה. באוגוסט 48 הגעת סוף סוף לארץ עם האונייה פן ניו יורק. אני מודה לך סבתא שזכיתי לספר ולהציג אותך. המלחמה שלך להישרדות תמה. הגעת לארץ שלך. הקמת סבתא, משפחה ענקית. שאנחנו גאים להיות חלק ממנה. כשפרצה המלחמה בספטמבר 39 הייתי בעיר ברטיסלבה שבצ'כוסלובקיה. אחי פריצי הוברח לבודפסט ואני הצטרפתי אליו 3 שנים אחרי. אני שמחה, בת 16 בבודפסט, בתוך הפצצות והזקות, עובדת וגרה אצל הדודים. אני פוגשת לפעמים את אחי פריצי ואת החברות שלי. אמא שולחת לי בגדים ונעליים, אבל אני סובלת אצל הדודים. לא מקבלת מהם לא חום, לא אהבה, וגם לא כסף. אני כל כך מתגעגעת לאמא. היום קיבלתי מהנה מכתב. קאטו יקרה שלי, אנחנו במלחמה, ואני כל כך מפחדת ודואגת לך. היום שלחנו לבודפסט את אחיך בנימין ואת אחותך שולה. מסוכן אצלנו, הגרמנים לוקחים את כל היהודים מכאן. כל כך שמחתי שגם האחים הקטנים שלי יהיו כאן איתי. אבל עוד לפני שהספקתי לפגוש אותם, קיבלתי מאמא עוד מכתב. הגרמנים פלשו לבודפסט, תחזרו מיד. אני לוקח את בנימין ואת שולה איתי. אני מבין שלך הם לא נוטים לנסוע, נכון קאטו? נכון, פריצי. אני אשאר כאן. אני מקווה שהדוד דונו יעזור לי לצאת מכאן ולהצטרף אליכם מאוחר יותר. אני מבין שהאחים שלך הלכו מפה. הדודים לא רוצים שתלכי. תראי את המכתב שקיבלתי מאמא שלך. דונו יקר, תעזור לי להחזיר הביתה את קאטו שלי.
אני לא ישנה בלילות מרוב דאגה. השיער שלי הפך ללבן. אני כל כך דואגת לה. מה נעשה, דוד אונו? בואי נלך לטייל. קחי איתך בחבילה כמה בגדים, כאילו שאנחנו הולכים לטייל, ותפגשי אותי ליד הרכבת. בסדר. קחי את הכרטיס הזה ותעלי על הרכבת. את תגיעי בחושך. הנה הכתובת. לכאן צריכה להגיע. ואל תדברי עם אף אחד כל הנסיעה. תודה לך, דוד אונו. דוד אונו נתן לי את כתובת המשפחה של העוזרת ההונגריה שעבדה אצלנו. שם התחבאתי. ובלילה, כשאף אחד לא ראה, היא הביאה אותי לגבול. עכשיו הרכבת נוסעת מהר, ואני מרגישה שתכף אגיע הביתה. אני בבית, יחד עם כל המשפחה, אבל לא להרבה זמן. ביום כיפור בשעה 5 הפסיקו את התפילה שלנו. אני בבית, אמא, מתפלל כאן אילה, נכון? נכון, קאטו. קחי נעליים גבוהות, קחי גם את המעיל שלך. למה, אמא? קחי גם עוד דברים, שלא יהיה לך קר. אבל רגע, אמא, אני עוד תחזור הביתה. למה את אומרת לי לקחת כל כך הרבה בגדים חמים? אני לא חולה, אמא. אני לא יודעת. אני מרגישה שמשהו רע עומד לקרות. באותו לילה לקחו את כל היהודים שהיו בעיר שלי. זה היה הטרנספורט האחרון שנלקח לאושוויץ. זו הייתה הפעם האחרונה שראיתי את אמא שלי, את אבא שלי ואת פריצי אחי. גלגלים מדחיקה המולת חיפזון רק אמי ואבי יעמדו מנגדי בשתיקה בחלון הרכבת אורות רפאים חברונם האילם העגום משקלם הכבד של אותם הרגעים שנותרו לאחר הסיום ולפתע פתאום מתלש ממקומי ביניהם וביני חשיכה אעצום את עיניי ואזכור פני מי עכשיו היא בוכה אני עם שני אחיי, בנימין ושולה יש הפצצות מהאוויר האמריקאים נלחמים בגרמנים אי אפשר להישאר כאן לאן נלך, קאטו? בואו נלך לכפר של פיאלה. אולי הוא ייתן לנו לעבוד בבית המלאכה שלו, בטופולצ'ני. ואני? לאן אני אלך? אתה תהיה אצל משפחת פוקס. הם יהודים ושם תוכל לגור. ולפתע פתאום מתלש ממקומי ביניהם וביני חשיכה אעצום את עיניי ואזכור פני מי עכשיו היא בוכה אתם מבינים שאסור שידעו שאנחנו משפחה, נכון? בכלל, אסור לנו לדבר. רק ככה נוכל לנצל. כמה שפחות לדבר עלינו ועל הבית. מבין, בנימין? אני מבין. שלושה חודשים אנחנו בכפר. פיאלי ביקש להצטלם כדי להכין לי תעודה חדשה. אבל כמה ימים לאחר מכן, תפסו אותי מעלין כגרדה. הם באו תעודה. לבית המלאכה ובדקו את התעודה שלי. זו תעודה מזויפת. את באה איתנו ומכאן ישר לאושוויץ. שלושה שבועות אני במעצר אצל הארגון הפשיסטי הזה, מעלין כגרדה. עובדת בניקיון, וכל ערב החיילים חוזרים שיקורים ומציקים לי. איפה הג'ידופקה הזאת? איפה היהודייה? רוצים את היהודייה. אני חייבת לברוח מכאן. אני שומעת מישהו מתקרב. אולי זה אחד החיילים השיכורים. קאטו, זה אני, פיאלה. אל תפחדי. בואי, שבי רגע. אמא שלך תפרה לך כיס חבוי בתוך הבגד. בטח יש שם כמה דולרים. מאיפה אתה יודע? סמיכי עליי.
תני לי את הדולרים שלך ואני אוציא אותך מכאן. תשמע, אני לא אתן לך את הדולרים. זה הדבר היחיד שנשאר לי מאמא. אתה גם לא תוציא אותי מכאן, אני יודעת. אתה סתם אומר. אני לא סתם אומר. תני לי את הדולרים. טוב, אבל אתה מבטיח לא לפגוע בשולה? אני חייבת לברוח מכאן. היום זה חג המולד. החיילים שיכורים. אני אחכה ללילה, ואז כשהשומרים ידברו אחד עם השני, אני אברח. אני בורחת מכאן, לבית של פיאלה, לקחת את שולה אחותי, שלא תישאר איתו. שולה, בנימין! בוא תשמור עליי, קאטו. כן, וגם על בנימין. פיאלה ייתן לנו לעבוד אצלו, ואנחנו נגור באהובה שלו. תודה לך שאת שומרת עליי, קאטו. מישהו מתקרב, אני מפחדת. מי זה יכול להיות, קאטו? אני רוצה שתלכו מכאן עכשיו. אני ארוג אתכם. התמונה שלך מופיעה בכל העיר. אני לא מוכן להסתכן יותר. חימר את האח שלך, ובואו איתי, אני לוקח אתכם להר. לא, לא, בבקשה. תן לנו ללכת לפרטיזנים. אנחנו נמצא אותם ונצטרף אליהם. בבקשה, תעשה מה שאחותי אומרת. אל תרוג אותנו, בבקשה. עבדנו בשבילך, והתנגנו יפה, לא? בסדר, אני לא ארוג אתכם. אבל תלכו מפה. החזית מתקרבת. הרוסים מתקרבים והגרמנים בורחים. בנימין אחי חזר לגור אצל משפחת פוקס, והם סידרו לי ולשול המקום, אצל משפחת קרושלק. כאן נעבור את החורף, ונקבל המון אהבה, אוכל וסמיכות. משפחת קרושלק לא ידעו שאנחנו יהודים. חשבו שאנחנו יתומות והתנהגו אלינו בחום. אצלם נשארתי עד סוף המלחמה. אחרי המלחמה חזרתי לברטיסלבה. אחריי הגיעו גם אחי ואחותי וגם דודה אדית. כמה זמן לאחר מכן נודע לנו שאבא נפטר במחנה אבנזה, 3 ימים לאחר סיום המלחמה, ונקבר בקבר אחים. בשנת 2006 עליתי לארץ באונייה חייל העברי. בשנת 47 הקמתי בית בישראל עם יעקב בעלי בבירות יצחק. משפחת קרושלק קיבלה אותנו חסידי אומות העולם על חלקה בהצלת יהודים במלחמה. המלחמה שלי הסתיימה. סבלתי, ברחתי, לחמתי, שרדתי. הצלחתי להקים משפחה וכך אגבתי. אבא יקר, תראה, חזר השקט לביתנו. ואבנים כבר לא מנפצות את חלוננו. שולחן שבת, ארוך ומוכן. נרות, חלב, תקווה, רוסים בלבן. עכשיו אפשר לשמור על הסדר. הפחד לא נמצא עוד איתנו בחדר. תראה אבא, הנרות כבר דולקים. ושכינה תפסה את מקום האויבים. נכון, ילדים שלי יקרים, אתם נבונים, רגישים וצודקים, החיים יותר חזקים. והנה, תראו, זכינו, הם ממשיכים. הגענו עד הלום, אכן היא נגמרה המלחמה. ואין יותר רעש. מעכשיו, ממה.
רצינו להודות לכולם בשם הילדים שהשתתפו פה. תחיל. לפני שאנחנו יורדים מהבמה ואתם הולכים הביתה, רצינו להודות לכל מי שעמד מאחורי הפרויקט המדהים הזה. תיאטרון עדות, לספר כדי לחיות. ראשונים, רצינו להודות לכל מי שעזר במימון הפרויקט, למועצה האזורית חבל מודיעין בראשות שמעון סוסן, ובמיוחד... ובמיוחד לדוקטור רונית לב ואיריס דליות. לחברי הקיבוץ, לאשל, לג'וינט ישראל, לג'וינט ישראל ולמשרד הרווחה. רצינו להודות לאולג קוגט, קוגות על המצגת המרתקת שהוא הכין, שהוסיפה המון לאיכות ההצגה. לנמרוד אגן וללאון קאושנסקי. אחראים על התאורה והגברה, ולנופר ולירון הצלמות, לכל ההורים, ובמיוחד לך עם הוורד, שליוויתם ותמכתם בנו לאורך כל הפרויקט. תודה מיוחדת. אנחנו רוצים להעניק לנומי סלומון ויונה ברמן שבלעדיהן כל זה לא היה קורה. נומי ויונה, אנחנו מודים לכם מאוד על ההשקעה, המאמץ, על העזרה, ושתמיד הייתם לצידנו לאורך כל הדרך. ועוד תודה ענקית לסנדרה בן צור. העובדת הסוציאלית שדאגה לכולנו לחופש מבית הספר. אני מודים לך מאוד ומעריכים את תרומתך לפרויקט. לעומרי דגן, ליה שרמן ורון חצור, נגני התזמורת המוכשרים, שהעניקו חיים להצגה, תודה רבה. נהניתי מאוד לשיר את השירים שהולחנו על ידך, עומרי. ולמרות הקושי שהיה, הגענו לתוצאה מעולה ומרגשת. בנוסף, נהננו להעביר איתך את שעות הפנאי במשחקי כדורסל. תודה רבה גם לניצולים שעזרתם אומץ, באתם מדי שבוע ושיתפתם אותנו בסיפור הישרדותכם הקשה. בלי להתייאש, וגם כשהיה קשה, לא ויתרתם, ואפשרתם לנו להיות לצדכם. אוריאל, שרה, לאה, רות, עדינה ושושנה. חן שהייתה לצידה, אליעזר, זהבה, שמחה, תודה רבה. והכי הכי חשוב, תודה ענקית לעזרה ועירית דגן. מובילי הפרויקט. עזרה ועירית. מובילי הפרויקט המשמעותי ומעשיר הזה, שהעניק לנו המון. הייתה לנו הזכות להשתתף בפרויקט הזה, בתוכנית.